בוקר טוב, רכב, עדיין לא יודעים מה קרה פה. נס ציונה, רחוב קקל, ליד המניין הראשון, שכונה ותיקה בנס ציונה. פיצוץ אז שהחריד את כל תושבי האזור כאן, שמעו אותו גם בצדדים האחרים של העיר נס ציונה, במזרחה ובמערבה. אמבולנסים, משטרות, כולם נמצאים כאן ומנסים להבין מה קרה בשכונה המאוד שקטה והמאוד פסטורלית הזאת, שכונה מלאה גני ילדים ובתי ספר. הפיצוץ לפני 5-10 דקות, עדיין יש עדים של פיצוצים והתושבים מפונים כאן מהרחוב, מפנים את כל התושבים מהרחוב. לא רואים כלום.